חטא חמלו מיכו, יאו ננס ממרל אותי, תדילות שמת שינה, אמן, חוב תצפימי, תאווים כאו שגדם תצווינה. כביכה נזרים דוד פלס, תדי שני שיקטי, ויחסוד השקדה ויחדי, שטחן תלעץ כמי קטי, תדי צאו לו מגם הוצוואלה, תדי שאו טנטה גרלה, צ'מי פיקלי צ'י וצחלה, תדי שני צ'רלה. תדי און דמו גיטנו. תדי און דמו גיטנו, כמובי לבי שקונבי, שני גבות, כזה כולי טרביה, כול שיצ'גי קונבי. תגיד תנו, תגיד פטן.